מסופר ככה, רבי נחמן, אנשים היו באים אליו לכפרת עוונות לצורך העניין. היו שואלים אותו, כל שנה היו באים החסידים, אומרים לו, אנחנו צריכים עכשיו לדעת מה לעשות כדי לכפר על העבירות. בראש השנה. לא, באופן כללי. ואז רבי נחמן היה שואל את הבן אדם, איזה עבירות אתה צריך לכפר? איזה עבירות? כדי לא להסתכסך עם אלוהים בגיהנום וזה, אתה צריך תיקון. אומר, איזה עבירות? אומר לו, תראה, עשיתי ככה וככה וככה. אז רבי נחמן היה יושב, אומר לו, אין לי בעתן לי לחשוב. יושב, חושב, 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 אומר לו, תקשיב, אתה צריך בשנה הקרובה לצום ככה וככה פעמים, ולעשות ככה וככה, ולאכול ככה וככה, סיפור שלם. מה אתה צריך לעשות? הוא אומר לו, זה הפתק, תרשום לך בבקשה, בתאריך זה תצום, בתאריך זה תקרא ככה, נותן את כל המשימות, לך תעשה. אז הוא אומר, אה, תודה, תודה, באמת, הצלת אותי, עכשיו אני לא אסבול בגיהנום, הכל טוב. ככה זה עבר עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. יום אחד רבי נחמן אמר להם, תקשיבו, אני עכשיו נהייתי יותר צדיק ממפעם, גיליתי דברים חדשים, עכשיו אני מצאתי פטנט שסוגר לכם את כל הפינות. לא משנה איזה עבירה עשית, יש לי פה בשבילך 10 פרקי תהילים, תקרא, שים פרוטה לצדקה, סגרנו לך את כל העבירות, בתנאי שלא תחזור לזה עוד פעם. הם יצאו מוכזבים. מה, איך זה יכול להיות, זה לא ייתכן, דופק אותנו, דרמה אותנו. אז רבי נחמן אמר להם, הטעות שלכם זה שאתם אין לכם אמונה ולכן אתם צריכים לעשות עבודות קשות. אתם פשוט לא מאמינים שיכול להיות שהפתרון קל, לכן אתם צריכים להתאמץ. אמר להם כזה דבר, זה לא חוכמה רק להאמין שאם אתה תעשה צומות ותעניות שזה יכפר לך על העוונות. החוכמה זה גם להאמין שאולי אם תקרא 10 פרקי תהילים זה גם יכפר לך על העוונות. זה הרעיון. עכשיו, ואז רבי נחמן הסביר עניין השלם, הוא הסביר על ידי שהעולם מקטני אמנה, הם צריכים לעבודות קשות. כשאין לבן אדם אמונה, הוא צריך לעשות הרבה צומות, הרבה תעניות, הרבה סיפורים, כי הוא לא מאמין שהבעיה אפשר לפתור אותה בקלות. מישהו שואל אותך, מה הבעיה? אתה אומר פתרון. אומר לך, עזוב, זה לא יכול להיות, זה פשוט מדי, תן לי פתרון אחר. אז מתחיל להסתבך הסיפור. הפתרון כאילו צריך להיות קשה. כן, אנשים לא מאמינים שהם יכולים להיות מאושרים ב-100% בפשוט, כאילו, הכי פשוט שאתה יכול. אם תחליט מעכשיו אני יותר לא מתאמץ, תראה כל הבעיות שלך ייפתרו. הפוך או לפוך, לא משנה מה את רוצה בחיים להשיג, מה הכי פשוט? לא להתאמץ בכלל, נכון? אני אומר, אם את מחליטה מעכשיו, אני לא מתאמץ בכלל על כלום. תראי, כל הבעיות שלך נפתרות במכה אחת. את לא יכול להיות, מה, אני לא אתאמץ ואני אקבל הכל? צודקת, נכון? תתאמצי. מה זה לא להתאמץ בכלל? מה זה לא להתאמץ בכלל? תפסיק, הנה, עכשיו מה אתה עכשיו מנסה לעשות? להתאמץ. רוצה להבין, רוצה להבין, להתאמץ. נכון. יפה. גם זה נקרא להתאמץ. הוא אומר, לא להתאמץ בכלל. בכלל לא להתאמץ, לא משנה מה את רוצה. את רושמת מה את רוצה. אז את אומרת, מה אני מוכנה לתת למען זה? כלום. לא מוכן להתאמץ. בכלל. לא מוכן להתאמץ בכלל. כל פעם את מחפשת, כל פעם אני צריך לחפש איפה הוא מתאמץ, להגיד, אני לא רוצה יותר להתאמץ. זהו. לא מתאמץ יותר בכלל, אם לא מתאמץ בכלל, תראה שכל הרצון שלך יתמלא. אלא מה? שהבן אדם לא מאמין שאם הוא לא יתאמץ בכלל הוא יקבל משהו, הוא אומר, לא יכול להיות, ואז הוא מתאמץ, ואז הרבה פעמים לא מקבל את מה שהוא רוצה. עכשיו, מה הדבר הכי קל לעשות? אם לא תתאמץ בכלל, מה יקרה? אתה לא תבדיל בין יש להן. אם אתה לא תתאמץ בכלל, אתה לא תבדיל בין יש להן. איך? כדי להגיד, פה יש ופה אין, זה כבר מאמץ. המוח אומר, יש לי או אין לי. למה אתה מתאמץ לבדוק כל הזמן? גם לבדוק יש או אין, יש לי את מה שאני רוצה, אין לי את מה שאני רוצה, מה אני רוצה, זה גם מאמץ. טוב, אין לי כוח לחשוב מה אני רוצה, לא יודע, לא אכפת לי, מה אני רוצה, אין לי כוח, אתה כל מיני מתאמץ, רגע, מה אני רוצה, מה יש לי, מה אני אעשה. אם את אומרת, אני יותר לא מתאמץ, אז אתה גם לא תבדוק אם יש או אין. וזהו, ואז אין שום חיסרון מלכתחילה. עכשיו, זה היה בהקצנה של הדבר. זה היה ההקצנה. ההקצנה של הדבר אומרת, אם לא תתאמץ בכלל, לא יהיה לך שום חיסרון. אוקיי? זה ההקצנה. עכשיו נסביר את זה יותר לרמה הפרקטית. אני אומר לכם לדוגמה, אתה שומע? זה מדובר עליך בעיקר. אני אומר לבן אדם, תקשיב, אל תגיד יש שאלה, תגיד יש לי שאלה. אל תגיד זה רע, תגיד לי זה רע. אל תגיד אי אפשר, תגיד אני כרגע לא יודע איך אפשר. זה מה שאני אומר עכשיו, אני אומר לכם שמי שיקפיד על הדבר הפשוט הזה, זה הכל. אתה לא צריך לקרוא ספרים, אתה לא צריך לפתור חידות, לא צריך כלום, זה הכל. לא משנה מה קורה, בשביל להיות מאושר, באושר האולטימטיבי, העליון, להיות אלוהים, מה שאתה רוצה,
כל מה שאתה צריך, כל דבר של חיסרון שאתה רואה במציאות, כגון יש שאלה, יש בעיה, לא משנה מה, תגיד לי כרגע יש שאלה, אני כרגע לא מבין, או אני לא יודע איך. אל תדבר דברים רעים במוחלטות, אל תגיד אין אפשרות, אין פתרון, לא יודע איזה, אל תגיד את זה, זה הכל. למה? אה? אם אתה תעשה את זה, יפתור לך כל עבוד בחיים. אתה אומר, עזוב, עזוב, אין לי עכשיו, תן לי מה להבין איזה משהו. אז אני מסביר, זה הפתרון. הדבר פשוט, פשוט, את אומרת, מעכשיו עד מחר נגיד, את שמה לב, כל פעם שיש דבר רע, אתם שומרים אחד על השני. כל פעם שיש דבר רע, בעינייך כרגע. לא משנה מה, בעינייך כרגע. לא משנה מה רע. לא, זה העצה שאני מציע לך. עכשיו, למה? אני מסביר שהתרגיל הזה, בסופו של דבר, יביא אותך למצב שגם החיסרון של יש ואין, גם זה תגיד שזה רק בעינייך כרגע. אבל אני מסביר משהו פשוט. עכשיו, האנשים מזלזלים בפתרונות הפשוטים. אומר, מה יעזור לי שאני אהיה מאושר? מה, אם אני אגיד, זה לא טעים לי כרגע? עדיף להגיד, האוכל לא טעים וזהו. אני מסביר לך, אם אתה, במקום להגיד, האוכל לא טעים, תגיד, האוכל כרגע לא טעים לי. האוכל הזה כרגע לא נראה לי כל כך טעים. למה אתה אומר, הוא לא טעים? תגיד, הוא לא מספיק טעים כרגע בעיניי. הדבר הפשוט הזה, אם אתה מתרגל אותו, נפתר לך כל הבעיות בחיים, בכל הסוגים, בכל ההקשרים. אלא מה? שאנשים מזלזלים, אומר, עזוב, זה נראה לי פשוט מדי, זה לא יכול להיות שאם אני אגיד בעיניי, עכשיו, כרגע, לא יכול, או אני אגיד, אני לא יודע איך, במקום להגיד, אין לי אפשרות, לא יכול להיות שיפטר לי כל הבעיות, זה לא הגיוני. בטוח שאני צריך לעשות משהו מעבר. אז תתאמץ מעבר. אבל זה פשוט, אם אתה לא אומר יותר אין אפשרות, אתה אומר, אני לא יודע איך, או אני לא יודע מה האפשרות, או תגיד, אני לא יודע איזה אפשרות יש. או תגיד, נראה לי שאין אפשרות. או אל תגיד כולם, תגיד כל מי שאני מכיר, או אני חושב שכולם. אל תגיד כולם, תגיד, אני כרגע חושב שכולם. אם בן אדם עושה את זה, נפטר לו כל הבעיות. למרות שזה פתרון פשוט, מי שעשה את זה יעבוד לו. למה? כי המוח יתרגל, אני מסביר למה, כי המוח יתרגל לראות דברים בעיות כסובייקטיביות, עד שאתה תגיע למצב שאפילו הפרדה בין יש להם, תגיד, אני כרגע חושב שיש הבדל, אבל אין הבדל. או אני לא יודע שיש. אני מסביר עוד פעם, הפתרון תאמון בדברים הפשוטים. זה פשוט, תתחיל בדברים הפשוטים, תתחיל בלדבר נכון, אל תעשה כלום, אל רק זה, שים לב, אתה רואה חיסרון בעיניך כרגע, אולי חצי חיסרון. תמיד תראה את הזווית הנגדית. אתה הבנת? אם אתה הבנת, אז כולם מבינים. עכשיו רגע, אני אחדד עוד דבר, שימו לב, דברים טובים, אתה לא צריך להקפיד להגיד אותם כסובייקטיבי. אוכל טעים, תגיד, וואו, איזה אוכל טעים, אוכל לא טעים, תגיד, אתה יודע, האוכל הזה לא מספיק טעים בעיניי. הדברים הטובים, דבר במוחלטות, תגיד, כולם יודעים, תראה איזה יופי, איזה מדהים, יפה. רע, דבר בסובייקטיבי. או טוב, דבר איך שבא לך, בקטיב, מה שבא לך. אבל הדגש פה, לא אכפת לי עכשיו איך תדבר על הטוב. מה שחשוב, שהדברים הרעים, תדבר עליהם בסובייקטיבי. בצמצום, בלא בהכללה, לא במוחלטות, לא בטוטליות, לא אין אפשרות. אני לא יודע איך. או עד כה לא הצלחתי. מה אתה אומר? זה לא חלקים משלימים? אם תדבר על הטוב... אם אתה מרגיש שאתה לא מצליח לדבר על הרע וסובייקטיבי כי הטוב דופק אותך, אז גם על הטוב יותר, אם אתה מוכן. אבל זה לא מחויב. את הטוב תהפוך לסובייקטיבי בשביל שיהיה לך קל להפוך את הרע לאובייקטיבי, אבל זה לא מחויב שתהפוך את הטוב לסובייקטיבי. אתה הבנת? אוקיי, אם הוא הבין, כולם מבינים. אתה הבנת, אז כולם הבינו. לא יכול להיות. מה זה כללה? טוב, את הבנת מה שהוא התכוון?